אנחנו קופצים לשעה 13:30. בנקודה הזו מציין התחקיר כי זיהו בשטח את הבלימה הראשונה שנמשכה עד לשעה 22:00 בזכות, צריך לומר כאן, הקרבות של כיתת הכוננות, גם כניסה של שדג וסיירת מטכ"ל, למרות שהם שוגים שם רבות. שימי לב לנתון הבא, בשעה 16:15, 9:45, רק אז אוגדה 99 מתייצבת בבארי ומתחילה בהסדרה של הפיקוד והשליטה. לקראת השעה 18:00 נלחמים במרחב הקיבוץ כ-700 לוחמי צה"ל. זאת הפעם הראשונה שלצה"ל יש עליונות על המחבלים. החל משעות אחר הצהריים מתחיל בעצם מאמץ פינוי התושבים. עד 22:00, אז משיגים את השליטה שם. מ-22:00 עד השעה 15:00 של היום למחרת, מסיימים הכוחות את טיהור הקיבוץ ממחבלים. ההרס הוא רב. הרצח הוא בלתי נתפס, וכמות החטופים בשלב זה לא ידועה. כיתת הכוננות זוכה לשבחים על תפקודה.